אני מדליק משואה זו לזכר אותם נופלים במסלולים השחורים. קרח, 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 שלג. פודרה, פודרה. פודרה, פודרה. כן, ארץ שיצטרך לערוך אחד בתמונות או לראות את השפחה הזאת. וואו, טוב, אני רק אומר להגנתי שהמגלשיים שלי ממש לא מיועדות לפודרה, זה מצריך הרבה הרבה מאמץ. וואו, איזה פודרה, איזה מטורף. עכשיו אני לא רואה כלום, אבל אוי, מה שכן, זה היה מרענן. זה עדיין אותו צילום. קיצור, אז אני לא גולש הכי אלגנטי בכאלה של כבד, אבל זה חלק מהנה. אוקיי, עכשיו מה? קרח! הם חכמים עליי, באופיס, נראה אותם אחר כך בכחולים. אנחנו בשחורים. צריך להגיע לפה. לרחבל את זה. כל החוכמה זה חפש הדרך עם הכי פחות קרח. יואו, זה שלג, לקחתי איתי. מקווה שראו את זה בווידאו. עכשיו נעשה לרז. אוו! רציתי להעיף עליך קצת שלג. ככה? שאני אקח את המסלול. אוקיי, מצאנו מסלול.
Okay.